after them, Vishabhasaram, Lukulam, Vez, Lukul, Mishamani, Virasum, Laos, Sadib, Bayoutube. De Rijn, and it was a dirty, it was a mud, mud, lama, kerus, midi, it was a dirty, erb, sabbath, erb, sabbath, mivorchim, swat. אבל זה גם ההתוועדות של הילולה של בעל התניא. רבי שניאור זלמן. הוא היה הרבי הראשון של חב"ד, ונלחם מול נפוליאון. למה? כי נפוליאון אמר נפוליאון הוא רצה לעשות חופש דת. ואז הגיע אדמו"ר הזקן בעל התניא ובעל ההילולה. ובעוד שכל הרבנים אמרו, הם התווכחו, כל הרבנים ואדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן אמר שאומנם בגן שמיות יהיה טוב, אבל ברוחניות זה רע. וברח מנפוליאון עד לאדיס, ובאדיס הוא הסתלק. וכמו שאמרנו, שחוץ מזה שזה ערב סבת מבורכים, שבט, אז זה גם כן שמתכוננים ליוד שבט. ובעצם ביוטבת זה היה היום שהרבי הריין, הרבי הקודם של חב"ד, הסתלק. ולמחרת, שנה אחרי זה, הרבי הוא קיבל את הנשיאות. וחוץ מזה יש גם את
חילול של הבבא סאלי הקדוש. וחוץ מהבבא סאלי, גם הרבנית חיה מוסקה, האישה של הרבי. ועכשיו נספר כמה סיפורים מבעל ההילולה. אחד הסיפורים זה ככה, שמתי שהוא היה בכלא, אז ביקרו אותו רבותיו, הבעל שם טוב והמגיד. המגיד ממזריץ. ואז הוא שאל אותם, למה אני בכלא? אז הם אמרו לו, אתה בכלא בגלל שהפסת את החסידות הרבה. אז הוא שאל אותם, ומתי שאני אצא מהכלא, האם להפסיק? אז הם אמרו לו, להפך, אם אתה כבר התחלת, אז תפיש עוד ועוד ועוד. ויש כמובן את הסיפור המפורסם של הבעל שם טוב, שעולה לאחד של המשיח. והוא שאל את המשיח מתי אתה בא. ואז הוא אמר לו, אני בא אחרי שיפוס מנותיך חוסן. ויש שיחה של הרבי שרבי שאחד התנאים שרבי יהושע בן לוי ופגש את אליהו הנביא ואמר לו, אני רוצה ללכת אל המשיח ולשאול אותו מתי הוא בא. ואז אליהו הנביא אמר לו, תלך לשר של רומי ותראה כל מיני עניים מורידים ומחליפים תחבושות. אבל אם אתה תראה בן אדם, אם אתה תראה בן אדם, אם אתה תראה בן אדם שמוריד ואז מיד מחזיר, אז תדע שזה המשיח. אז הוא הלך אליו ובאמת ראה אותו ושאל אותו, מתי אתה בא? אז הוא אמר, היום. והוא כמובן התרגם והתכונן, ואז עבר היום הזה, ואופס,
klubba. Så då hoppa med det där när vi måste man men jag har vad det där. Och det där men jag har då men jag in på kollet små. Jag är ju mer שבתורנדה כבר התקיים עם בכל התשמעו וגם כבר התקיים כבר התקיים הפסת המעיינות ובן שכם של נטף של בית שרקינו את הסלוחים ובן שכם של שרקינו את הסלוחים שטף של בית אז הרבי אומר שמה שעבודת השליחות כבר הסתיימה וגם גמרנו וגם גמרנו לשכשך את הכפתורים ורק צריך את הגאולה וננגן קודדי Doggy dog, doggy dog, pinchy, cordy, doggy dog, doggy dog, pinchy. שהקדוש ברוך הוא אומר לנו אני דופק לכם תפתחו לי את הדלת כמו שהרבי אמר לרב מרדכי אליהו שהגאולה היא כבר פה ורק צריך לפתוח את הדלת ופשוט להכניס אלינו את הגאולה. ועכשיו נלמד עכשיו מיימר של הרבי על הפרשה. הבוי מסושי, הבוי מסושי ליעקב יוסיס ופד ישראל ומלו פני תבל נבוא, זה כתוב בישעיה ומבוי הרבה מפורשים, דמאס כותב הבאים ישראל
iets groots wat we gooien meer. In het even de boom kei, het even de boom te brengen, paratat moet paratat landen. Wel, het moet niet rooi de boom niet rooi. Wij nu de pasuk ze me daver bevies bnei Israel le Mitzrayim. Vedo adiuk bnei. Bemay mer admor adaken ba'al ha'ilul b'sifrot Torah or בדורון שרה בתנו נתנו שלה אחרי זה דצריך להבין את הצלחות של העניין שונים זל לזה היינו צריכות להבין אביה למצרים לעניין עשרות לו אישות של יעקב. גם צורך להבין גמל הפרוטים שבפסוק זה. שמעת מאוד שיש כאן גמל דרגות. בהתחלה ישראל יעקב שזה שורן, אחר כך העלה הפרח, ואז מה לפני שבל נובו, גם צורך להבין מה שגבי יעקב נאמר יעקב וגבי ופורח נאמר ישראל. אך העניין הוא דיין הפסוק זכאי בכלל של יריד הנשמה בגוף שזה ממקום כפה מגרם לביר המקטה לבור עמוק למקום נמוך. ועד שהירידו היא ממקום כזה שלמעלה מנגד הריגדו. יגרו על מקום כזה שלמטה מנגד הבירו. והיינו ירידו גדולת שלא בערך. ותכלית ירידו זו היא לצורך עלייה. למה? כי דווקא העולם הזה התחתון הוא קשור עם עצמות ומאות אסבורך. שאין לו אילו וציפו שקדמה לי חס ושלם. כמבויר בכמה מקוימות. וזהו עניין הבא עם מישהו שיעקב. שדווקא במצרים, בתחתון שאין למטה ממנו, אז שמה נמצא על שורש והעיקר. ובלשון הזוהר איכו
I come sotto da quello dell'enfermo si potrebbe tenere alle sanzioni con la sinistra gamba sa con l'insa a raio il caracol. Vene niente no gambe patriot. Ba vedo te ne sono lemato, si karma la tua vedo, i ba vodache tachtona, i ba frenato, i rato tove ka bala tele, ka me var batania, si rave kod sa bum, si rave ka bala tole, i renti ta vodave krave non sa. זה כתוב בפרק מ"א. כאן בפרק מ"א. אז זה העיקר. שגם בזה בית העניינים הללו שמלבד זאת שהצורת והמקור שמזה נמשוך עם כל הפרוטים הנה גם אחר כך שישנם כבר כל פרוטי עבודה והערה היא העיקר לכל הניסויים. והעירה היא העיקר לכל העניינים, ובלשון הזוהר הנ"ל עיקר הבשור שד וכולה. לא רק שור שד וכולה, וכולה. אלא גם עיקר הדחולה. עכשיו אותי יוד עקב. היינו היוד שלמטה מטה, היוד שבבחינת עקב. וזה לומר, הביאו בזה, שדווקא הראה התחתונה היא שורש ועיקר הכל. למה? כי נוסף לזה שכל הגבוה ביותר הוא נופל למטה ביותר. הרי ידוע שכל הדרגה, שכל הדרגות שבעירה הן קשורות אחת עם השני. בנים שיש הנקודה הפנימית שבעירתתה היא בחינת יהודילה. עירו אלוהי, ואין אפשריות על העירו. עיקר בשור שדו קולו מכל מקום, בכדי שהשלום, הכוונה דניתה בקדוש ברוך הוא, בכדי שתושלם הכוונה דניתה והקדוש ברוך הוא להיות לברך דבר בתחתינים. פה בלמדי, זה עניין אדירו
op bekolle praten, enorme spekkingen en soort bij elkaar. En dan zag ik verhaalbeleid, gam. Maar dat betekent aan jullie. We doen met de mensen op een gezond. Ze met zo'n zakker je zit op een gegeven moment te gaan. Ze rapporten. We zijn ook gaan de majoor neemt toch lang door Jacob en de gemeente.